Mais Meriva, הרבה פירושים. אור החיים הקדוש אומר 10 פירושים. ובסוף, רש"י. רש"י אומר, החטא היה שמשה רבינו היכה את הסלע ולא דיבר אל הסלע. צריך לדבר, לא להכות. גם אנשים, סלע, וקל וחומר אנשים. לא נכנס לפרטים, למה משה רבינו היכה ולא דיבר, אבל זה החטא. הרמב״ם, שמונה פרקים פרק ד', אומר דבר דומה. גם הוא אומר, יש הרבה פירושים, תבחר איזה שאתה רוצה, הפירוש שלי, הוא כעס. זה דומה. כשכועסים מכים, מכים מתוך כעס. הוא כעס. מה הבעיה? למה אי אפשר לכעוס? האם לא צריך לפעמים לכעוס? יכול להיות. יכול להיות. יש ברמב״ם, עושה את עצמו ככועס ואינו כועס. זה משהו אחר. הילד עשה דבר רע, מסוכן, מה הילד צועקים? לפנים, לא כועסים. זו לא שאלה. עושה את עצמו כועס ולא כועס. אבל אם לא צריך לפעמים באמת לכעוס, יכול להיות. מישהו יורק על אמא שלך, אתה תגיד לו, תשמע, זה לא יפה. או תעשה את עצמך ככועס ואתה לא כועס. ודאי שאתה כועס. אז מה הבעיה? נכון. לפעמים צריך לראות. אבל יש בזה חיסרון. הלל הזקן, עזבן אותו ערב שבת וזה וזה. בסוף הוא אומר, אתה זה שקוראים לו נשיא בישראל? קוראים לו. הוא לא ראוי, אבל קוראים לו. כן. לא ירבו כמוך בישראל. העלבון המרבי. למה? כי בגללך הפסדתי 400 זוז. באמת נימוק לעניין. אמר לו, כדאי שתפסיד 400 זוז ועוד 400 זוז ושאני לא אכעס. מה זה עוד 400 זוז? אין היה. כל מה שקרה איתך, כל בלבול המוח, זה לא שווה כעס. אבל אפילו נאמר שזה היה שווה כעס, הייתי כועס בדיוק מה שצריך ועוצר על המילימטר. לא לכעוס מעבר לזה. זה יותר קשה. יותר קל לא לכעוס בכלל, מאשר לכעוס
ולעצור. יותר טוב לא לאכול שוקולד, מאשר לאכול ולעצור, וכן הלאה. אם כן, יכול להיות דבר שצריך לכעוס. אז מה הבעיה? צריך לכעוס, אבל יש בזה חיסרון. אתה חולה, צריך לקחת תרופה, פיקוח נפש. אבל לתרופה יש תופעות לוואי. דלקת ריאות, אנטיביוטיקה. תוך כמה ימים, הורגת החיידק. אבל היא גם הורגת האנטיביוטיקה, את החיידקים הטובים שיש בקיבה שעוזרים לעיכול, אז האדם יש לו כאב בטן ועצירות. נכון. בסוף מסתדר. אפשר גם לקחת חיידקים, זה פרוביוטיקה. התרופה הכי טובה בעולם. יש לה תופעות לוואי. יש לה מחיר. לכן, גם כשחייבים לכעוס, יש לזה מחיר. משל, למה הדבר דומה? פרה אדומה, מטהרת טמאים ומטמא טהורים. זה לא הגיוני? זה כן הגיוני. סך הכל מטהרת טומאה גדולה, נוראה, ומטמא טומאה קטנה. זה לא שרשרת, שמי שמחיל הפר פרה אדומה הוא נטמא טומאת מת, אחר כך צריך מישהו מיובי וזה לא נגמר, לא. זה טומאה קלה, אבל זה טומאה. למה? כי אתה עוסק בדבר בעייתי. הכעס זה דבר בעייתי. ולכן, משה רבינו כעס, אבל היה בזה חיסרון מסוים. שלא בעצמתו. שמונה קבצים, ג' ט'. כל הכעסנות שבעולם, הבאות מצד הדרכה, במוסר, באמונה, בדעות, ומעשים. הוא כועס בשביל הדרכה. מוסר, אמונה, דעות, מעשים. וכל החסרונות המוכרחות לאי הסבלנות והקנאות עושה בעולם. כעס זה אי סבלנות. כעס זה קנאות, זה חיסרון. אף על פי שהרבה חלקים מהם הם מלאים קדושה גדולה. זה קנאות, קודש. זה קעסנות, קודש. מלא קודש. אז מה הבעיה? ובאים גם כן מחסידות חשובה וטהורת לב. מתוך חסידות, הוא כועס. מכל מקום, אין זה מונע מלהתחשב עם הצד החסרוני שבהם. יש צד חסרוני. גם אם זו קנאות, טובה, קדושה, עליונה, יש חיסרון. וסוף כל סוף הדבר מוכרח להיות מתוקן. אתה חייב לתקן את החיסרון. תרופה, אנטיביוטיקה, תופעות לוואי. אתה חייב לתקן תופעות לוואי. זהו. אז מה אתה מציע? האידאל
כמה שכמה כמה שאפשר בלי כעסנות. אבל זה לא הולך בעתיד בעזרת השם. וכל המבוקש של הקדושה יותר עליונה יבוא לעולם בדרך שלום והדרכה מלאה נחת, שלווה וכבוד. בעתיד זה כן יהיה כך, בהווה לא. שורש כל זה הוא חטא ממריבה. וכעסו של משה, באמירת, שימונה המורים, אתם מורים, אתם טיפשים, אתם מורדים, שהביאה הקעת הסלע. אמרנו, רש"י, היכה, רמב״ם, כעס, היכה כי כעס, היכה בכעס. במקום שהיה ראוי להיות הרצון, רצון זפר של כעס, מתרצה, והפיוס, והדיבור, ובתוכן ההופעה של הדרכה, של אמונה, ושל דיוקי התורה. נתערב בשביל כך כוח הקפדנות. קצת, קצת. קפדנות. למה קצת הזה? הוא לא טוב. למה? זה בעברית. זה לא רצון במובן אני רוצה, אלא רצון במובן אני מתרוצה. נוח לחוס, נוח להתרצות. יהיה רצון מפניו. זה בעברית. שני מובנים. קרובים. עד שאבו בנו, הרב ותלמידו, שהם יושבים בשער אחד, ועוסקים בתורה, מנסים אויבים זה לזה. ככה כתוב, את והב וסופה. כועסים, זה לא נכון, רש"י לא אמר את זה, כן אמר את זה. ואם שמכל מקום, את והב וסופה, מה זה עת ואהב וסופה? ואהבה וסופה. הם אוהבים, הם ידידים, הם כועסים בלימוד. אבל, אין הרושם של האיבה הארעית, האריות, הרבית, הולך לגמרי, לא שום הפסד. ברגע כזו, לא נכון, זה לא מה שרש"י אומר. טוב, טוב, מתחבקים, מתנשקים. אבל נשאר פירור, כן? הוא לא? הכעס הוא מצרני לגבורה. מצרני הכוונה דומה, אבל לא זהה. צריך גבורה, אבל לא כעס. גבורה, הכוונה, מה שצריך להיות יהיה, ולא נוותר. אני אשכנע, אשכנע, אשכנע בגבורה. הבוקר. נתתי שיעור בנות ליבה, הפגנות בכותל. לא יודע, 100-200 בנות. אמרו, מותר, לא יודע, אמרתי לא. אסור להכות. אסור לקלל. אסור לדחוף, אסור. זה לא הרמה שלנו, אלא מתפללים. מתפללים בכל רע. יש אמרו, ולהתפלל בקום רע, זה לא מפריע להם? כן, אבל זה בית כנסת שלנו. הם רוצים לבוא? בבקשה. אבל הם לא יכולים לומר לנו, אל תתפללו בכל רע. תפלל בכל רע, כן. אבל לא שום סימן, פירור של כעס ולימוד. כי יש בזה
חיסרון. אז בגלל החיסרון הקטן הזה, משה רבינו הלך, זה נדון אחר כך. הקדוש ברוך הוא מדגדג עם צדיקים, כחוט השיער. כן? זה לא אפשרי להיות שם ולא להתעצבן. זה לא אפשרי ל? להיות שם ולא להתעצבן, לא לדחוף. זה המוני, יש מלא אנשים שבאים. לא, תראה, דוחפים אותך, דוחפים. אתה, אל תדחוף. אל תדחוף, וכולו. אתה עולה לאוטובוס, ודוחפים, דוחפים. אל תדחוף. באוטובוס לפעמים, צפוף, צפוף, דוחפים. דוחפים אותך, אל תדחוף. גם באוטובוס. לא, באוטובוס אסור לעלות. ברכבת, דוחפים. אל תדחוף. אל תרחס, אל תעליב, אל תגיד ימח שמם, אל תגיד לא זוכר מה ששמעתי אומר. לא. בלי כעס. פעם, הרב קוק, אברך צעיר, היה בית כנסת, הרב ניסה לארגן מניין פה, השיר חשוב, מניין שם. לא ראו אחד את השני, ולא היה מניין לא לזה, לא לזה. השיר התעצבן. אמר, מה קורה פה? הלך, ראה שהרב מארגן מניין. אמר, אתה לא רואה שאתה מפריע? בסוף לא יהיה מניין אף אחד. כעס על הרב. ניגש האברך הרב קוק, נתן לו סטירת לחי. אחר כך השיר התנצל. אמר רב קוק לרב ציודה, מה שנתתי סטירת לחי, זה לא רגש של כעס, זה שכל קר. על פי שכל קר, החלטתי שזה מה שאני צריך לעשות. מכעס. הלוחם הגדול, נגד הכפירה, אבות הזרה, שטויות, דמיונות, מורה נבוכים. לא תמצאו במורה נבוכים פעם אחת שהוא כועס. אלא כמובן, לוקח את הסברות הלא נכונות, שובר אותם כחרס הנשבר. שכלית, שקטה, לא תמצאו גידוף אחד. לא עוד רוגזה, ללא עוד גדופה, בשקט, בשלווה. כמו החייל. יש אויב. טיפש, אידיוט, מטומטם, רוצח. שקט, לוקח את הנשק, מכוון. זה הכל. מרוסיה עלו הרבה מאוד. איך קוראים לחייל שמכוון? מה? צלפים. היו צלפים שנים בצבא רוסיה. הוא בא לארץ, מחזיק את הנשק. הבן אדם הזה הוא קרח, קרח. הוא לא זז מילימטר ופוגע. לכן, אם אתה רוצה להיות צלף בצהל, מאוחר מדי. לקחו את הכל. זה לא, הוא לא כועס. תורת חסד היא תורת דילילה. חסד עליון, עליון, בלי כעס. תורת זוהר חלק ג'. תורת הסוד המתגלה לישרים. תורת הסוד היא חסד עליון. בלי כעס. לא תורת הסוד, לפעמים צריך כעס. אין ברירה. אבל יש לזה תופעות לוואי. על פי אליהו בסודה, בהתבשמו כבר. אליהו הנביא, תקיף! נביא הבעל, פח! שלוש שנים! אין גשם. המלך שולח 50 אנשים, אש, שורף אותם, עוד 50, שורף אותם. תקיף.
היה צריך. אחם ואיזבל הרגו את כל הנביאים. חוץ ממאה שעובדיה החביא. הכניסו בכל ארץ ישראל עבודת הבעל ועבודת האשרה. הקיצור, הרגו. הרגו את התורה. הרגו את השם כביכול. מה אתה רוצה? פוצי מוצי? תקיף. אבל בסופו של דבר, ככה אי אפשר לנהל את החיים. גם אלישע הנביא, תקיף. היו באנשים ריקים על הקרח, דובים יחרו יונר, אכלו אותם. 42 אנשים. אבל יש אליהו הנביא אחרי התבשמו. התבשמו הכוונה ריכוחו. לא להתבשם ביין, אלא להתעדן. עכשיו זה אליהו הנביא אחרי עידונו. הרי הוא מוכן לשליחותו לבשר שלום. הנה אנוכי שולח לכם. ושיב לבבות על בנים. לב בנים על אבותם. משנה עדויות. משנה רמב״ם, משנה עדויות, לשים שלום בעולם. רמב״ם, סוף הלכות מלאכים. לשים שלום בעולם. הוא כבר לא כועס. ולהשוות את המחלוקת. מחלוקות, עושה שלום. אתה אומר ככה, ככה, יא. נמצא דרך. לקרב ולא לרחק. עדויות, משנה אחרונה. לקרב, לא לרחק. אתה ממזר, עוף מפה. אתה תורם, אתה... בוא נפתור את הבעיות. והוא בעצמו, תוכן פתיחת הפה של משה רבינו. משה רבינו לא פתח את הפה, היקה. אליהו הנביא, הוא פתח את הפה של משה רבינו. איפה זה כתוב? רמח"ל אדיר במרום. כתב אריזל, שר הגלגולים, הקדמה למדלה, וו. כי בעתיד יתרפא משה. כועס. יתרפא משה על ידי אליהו הנביא. אליהו הנביא הוא מרפא את הפה של משה רבינו. אדיר במרום, אריזל. אדיר במרום זה ספר קבלה של הרמח"ל. יש לנו 70 ספרים של הרמח"ל. ועוד 70 שהחרימו לו, שרפו אותם, מה לא עשו לו. שישוב הוא בעצמו, אליהו, תוכן פתיחת הפה של משה רבינו, שישוב לדבר אל הסלע, במקום ההכאה שעברה. וגילויה של תורת חסד בהתפרסה ברוחבה על ידי תלמידי חכמים בדורות האחרונים. בדורות האחרונים קמו הרבה תלמידי חכמים מסיטרה בתורת חסד. אבל שם טוב, חסד, חסידות. חסד. החסידים, למשל, דגל, חסד. דורות האחרונים, אינון דעתיין מסיטרי דמשה. הם באים מצידו של משה רבין. הם התנוצצות אורו של משה רבין. אורו של דיבור. ועל ידה, של תורת חסד, יוכל אור של סוכת שלום להיות הולך ונפרס על ישראל ועל ירושלים. הפורי סוכת שלום על עמו ישראל וירושלים. ועל כל המון הלאומים אשר יבואו מרחוק, מאפסי ארץ, לשם השם צבאות אלוקי ישראל, המלך שהשלום
שלו. בכל אותו, העומק ודיוק, כעס, אותו אש הנשמה, אשר יצא להעיר ולחמם. כי מדובר פה על כעס אמיתי, טוב, ישר, קדוש, טהור, נשמתי. על ידי כוחה של הצטרפות ריתחא דאורייתא. מה הגמרא? אם אתה רואה את תלמיד חכם שכועס, זה ריתחא דאורייתא. התורה כועסת בו, זה לא שהוא עצבני. התורה רותחת בו. אבל גם זה לא שלום. של הלא, כה דברי כאש, נאום השם. אחר כך, יצא אל הפועל, אחרי שכבר שימשו כל אלה התוצאות הטובות שיצאו מזה הדרך ונסתגלו באומה בעומק נשמתה, וכבר סבלה וכבר סבלה היא וכל העולם הרבה מרתיחת אש קודש. היה צריך רתיחת אש קודש שנה, 100 שנה. 1,000 שנה, 2,000 שנה, נגמר. מאמרי אריה, מאמר נחמת ישראל. לנחם, לנחם. פעם הרבנים היו צועקים, אתה לא בסדר, אתם לא בסדר, צועקים בבית הכנסת. לפעמים עם דמעות, לא צועקו מתוך שנאה, צועקו. עכשיו, נחמה, לנחם, איך מנחמים? אומרים לו, אתה טוב, אתה תצליח, זה בסדר. סבא שלי ז"ל היה נואם גדול מאוד. באחד מהספרים שלי יש נספח, נאום שלו, שהוא אמר בחתונה, והקליטו. אז תרגמתי. מיידיש לעברייש, אפשר לקרוא. נועם גדול מאוד. הוא לא כתב, נעם. שבת בבית הכנסת. הוא לא היה רב של בית הכנסת, הוא לא היה רב. אבל הוא דיבר, צעק על האנשים. משהו נורא והיום. כולם הורידו את הראש, הוכיח אותם, שטף אותם, הרג אותם, חיסל אותם. ופתאום הוא מחייך, וכל ענני הגשם מסתלקים, והשמש זורחת. הבינו, זה לא באמת הוא כעס. זה עושה את עצמו כועס, כדי שיתייחסו ברצינות. תוך שנייה, חייך, זה לא בנם, הוא כועס כזה, מרגים אותו, מרגים אותו, אחרי חצי שנה רגע, תוך שנייה. כולם נשמו לרווחה, הבינו, שהוא אוהב אותם. אבל הוא צריך לדבר בסגנון כזה. כשהייתי בכיתה י"ב, אני חושב, היה מורה למתמטיקה. היה צועק עלינו. איך אתה לומד, ואתה לא מבין כלום, וככה לא לומדים. כועס צעקות נוראות. מסתובב אל הלוח, אני ישבתי בספסל הראשון, ראיתי באלכסון, שהוא שם את היונו לפה, הוא מתאפק לא להתפוצץ מצחוק, כי כל זה היה הצגה. הוא היה מלאך המורה הזה, קראו לו קירוב, בעברית קרוב, קירוב. וגם הבן שלו גם היה מורה למתמטיקה ועלה לארץ, וגם קוראים לו קירוב, זה עובר, וגם הוא קירוב כזה. זה הצגה, אלא כשהוא רואה שהוא עומד להתפוצץ מצחוק. ראיתי באלכסון, לא גיליתי. הולך רכיל מגלה סוד. אז גמרנו, כעסנו 1,000 שנה, 2,000 שנה, 3,000 שנה, 4,000 שנה, 5,000. עד כאן. עכשיו נחמה. עכשיו בעדינות, עכשיו באהבה. גמרנו, סבלנו,
היה בסדר גמור. נגמר. עד עכשיו קיבלת תרופה קשה קשה, עכשיו לא צריך תרופה קשה, עכשיו בית הבראה, עכשיו איזה חמוד. כן? אתה שואל למה הקדוש ברוך הוא כועס? דיברה תורה. דיברה תורה, כישלון אדם. וכמובן, הקדוש ברוך הוא לא כועס. אבל אם כתוב שהוא כועס, זה כדי שנלמד שלפעמים צריך לכעוס. וזה מה שדיברנו עד עכשיו. אבל כבר הספקת לשכוח, כי חמש דקות החלפנו נושא. מה? וזה מה שדיברנו חצי שעה ש... מה אתה מרגיז אותי? חצי שעה, חצי שעה הסברנו שזה הכרחי ויש בזה חיסרון. עכשיו אנחנו מסבירים שזה כבר לא הכרחי. ברור שפתחת. מסילת ישרים שולל לגמרי את הכעס. חמש מדרגות בכעס. יש אחד כעס גדול, יכול להרוג. אחד כעס גדול, אבל הוא מפסיק. ואחד כעס קטן, אבל הוא ממשיך. ואחד כעס בפנים. מבחוץ, כלום. בפנים הוא רותח. הלל הזקן, גם בפנים, גם בחוץ. אומר רב קוק, בעניה, ברכות, זין, אל זועם בכל יום. אם כתוב אל זועם בכל יום, סימן שצריך לכעוס. לפעמים. לא כמו מסילת ישרים. לפעמים. אל זועם בכל יום, אומרת הגמרא. וכמה הוא זועם? רגע. שנאמר רגע באפו. וכמה זה רגע? 1/58,888. אלפית מיליונית, מילי לא יודע, שנייה. הוא כועס. בלעם, יודע דעת עליון, ידע הרגע שהשם כועס. כלומר, 99.99 שהשם לא כועס, הוא לא רואה. אלא הפירור הזה, הוא מתנווט עליו. אז הייתה תקופה שצריך לכעוס. זה בטח גמור. עכשיו לא כועסים. וכבר סבלה היא, בכל העולם כולו, הרבה מרתיחת אש קודש זו. יבוא באחרית הימים, ביתר שאת, על ידי גבורה רוחנית עליונה, כעסי גבורה, מלא עדינות של שלום. ושלווה ושקט, ודיבר שלום לגויים, והוכיח במישור המשיח, בישרות, לנד וארץ. מה? הוא יעקוף בה, שאלה איך הוא יעקוף. הוא לא יגיד, אתה רוצה מכות חסר? עדינות. נוסף לכך, הוא לא אומר מתי זה יהיה. המשיח יעשה מלחמות. מלחמה זה לא הדין, אלא זה בהתחלת פרק י' א', בסוף פרק י' ב', אחר כך, ותימא לארץ דעת את השם, כמים לים מלאים. המשיח בהתחלה הוא תקיף. אחר כך, עדין. ניצוץ אור שלום זה, הולך הוא. יש כבר ניצוץ של זה. פירור. הוא מוכרח לבוא. יחד עם אותו הניצוץ של קץ המגולם אשר לישיבת ציון ובניה. כלומר, יחד עם הקץ המגולם, לישיבת ציון, תחילת האומה, צריך להחזיר את העדינות ואת האהבה.
שיחות הראייה, שיחות הרב ציודה, במדבר, 262. אבל זה שם תוספת מהרב קוק, לא מהרב ציודה. רק לפעמים שיחות הרב ציודה, הוספנו דברים שלו. ויח את הסלע. סוד חטא הקעת הסלע הוא הנטייה אשר נולדה במוח היותר גדול והנשמה היותר מהירה ושוקקה להשלים את הכל, להוציא את השלמה אל הפועל בכוח של התגברות, שבזה מתערבת קצת העצמיות הפרטית. שאי אפשר להיות כל נוצר נקי ממנה לגמרי. כשאני כועס, קצת האני שלי מעורב. ומה זה במלך? שדן אחד, שחטא התחצב, דן אותו, דן אותו. אני לא יכול לדון יותר. אני כועס. אני לא יכול לדון. בכעס יש פירור של אני. של אני. ומעשה, ושחררתי. מר כפרה. הביאו אוכל לשולחן, הלך תלמיד, לקח פרגית, בירך. לעג עליו תלמיד אחר. כעס, מר כפרה. אמר, אני לא כועס על מי שלקח את הפרגית. אני כועס על מי שהעליב אותו. אם הוא לא יודע הלכות על מה מברכים קודם, זה לא סיבה ללעוג. אחר כך הוא אמר, לא על הלועג אני כועס עכשיו. אני כועס על מי שלקח את הפרגית. אם אתה חושב שאני עם הארץ ואני לא יודע הלכות, ואתה לא צריך לשאול אותי, אבל יש לי זקן לבן, אתה יכול לשאול אותי. כלומר, הייתה בזה פגיעה ברב, שהוא קפץ ולא שאל. הכעס השני הרבה יותר מורכב מהראשון. הראשון הוא כולו בשביל הזולת. השני, אני דואג לי, אבל מותר לי. אבל זה מסובך. הילד אומר, אמא טיפשה. היא לא יכולה לעבור על סדר היום. אז הוא אומר, את בעלת גאווה. לא. ומעשה שסיפר לנו הרב צוקרמן. אתה רושם שם? אתה לא רושם. אתה מרגיז, הרב צוקרמן. תלמיד, המורה אמר ביקורת לתלמיד, התלמיד הלך, משך לו בזקן. מה יעשה המורה? שאלות כאלה צריך הרב צוקרמן. המורה ישתוק, ילה. נוצח, סמרטוט. המורה יכעס, הוא לא שולט על עצמו. נכון? שאלה טובה. אמר לו המורה, תבוא למשרד שלי בחמש. וכשיבוא בחמש יגיד, תגיד, יש לך בעיות בבית עם ההורים? הבנתם? רשמת? לא רשם. עכשיו הוא עורך דברי הרב צוקרמן. קודם הוא ערך דברי הרב ציודה ארבע כרכים, 14 שנה. עכשיו הוא עורך דברי הרב צוקרמן כמה שנים? 16 שנה הייתה, מדרגות. יש קצת עצמיות הפרטית, האני. אני, פירור של אני. הנטייה הקטנה הזאת, ונשמעת הנשמה הרוחנית של כל הרוחניות האנושית כולה, מוכרחתי לשלוח פירות, סעיפים. בכל שדיה, ובמקום דיבור, נולדה הקאה. כמובן, לשם התעלות הרוחניות וטובת הכלל. ההקאה, בגלל
הכעס. הכעס בגלל פירור של אני. כלומר, אתם כבר עולים לי על העצבים. בכל ירידה הפרטית מתגברת, בכל ירידה הפרטיות מתגברת, והכלליות מתחלשת. אתה יורד, אתה פרטי, אני, כלל, לא אכפת לך מהכלל. אלישע הנביא, הוא ריפא את המים. החברה האלה שבאו, וצעקו עליו. הם היו מוכרי מים. והוא הרס להם את הפרנסה. זה מה שמעין אותם, פרנסה שלהם. ולא טובת הכלל. לכן כעסו עליו שהוא ריפא את המעיין. פרטיות ולא כלליות. הכלליות מתחלשת. עד שבה היא לידי הירידה יותר איומה. לא משה רבינו, אלא כללית. שאין בה כי אם רעת לב, חפץ התגברות לבד, הכאה אילמת, זועמת, ולא שום תכונת דיבור. אדם מרוכז אל העני, הוא כועס, הוא נעשה רע, הוא נעשה אגואיסט. נורא. משה רבינו ודאי לא עושה. תראו, כיוון שהתערב כוח טוב כזה ברוחניות הכללית, משה רבינו, הרוחניות הכללית של כל העולמים, טובת הכלל, לא יתארכן שהיה מוכרח שתיפסק פעולת ההשפעה. גמרנו, משה רבינו, סוף הקריירה, אתה לא נכנס לארץ, בגלל הפירור הזה. אצלנו יש מיליארדים של פירורים, אבל אצל משה רבינו, כידור מדיני, סידור מדיני, מוכרח להיות מונח באופי כללי. שאין הפרטיות מתגברת בו כלל. בחיים שלי, אני גם פרטי, מה הבעיה? אני אוכל באופן פרטי, שמח באופן פרטי. אבל הנהגת האומה, אתה לא יכול להכניס פרטיות. אמרנו את הבדיחה. אתם חושבים שאני רוצה תפקיד זה בממשלה בשביל הכיסא? לא. זה לשם שמיים. אמרו לו, כן, השמיים כיסי. פרטיות. בעיה גדולה מאוד. ככה זה אצל הפוליטיקאים. כולם. הם לא מגלים, כולם. לא מדבר שהרב דרוקמן היה בכנסת, והרב נריה, והרב ולמן, לא מדבר על הצדיקים. שלא הועילו שם כלום. כי הם היו צדיקים מדי, וזה לא מקום בשביל צדיקים. עד שיבוא משיח. כשיבוא משיח, נודיע לכם. וכיוון שאופי נשגב, כאופיו של משה, לא ייתכן שימצא במציאות בטיפוסים שונים, הכביריות יוצאת רק במקום היותר רשום, הוכח המעמד כולו להיות יורד. אין מה לעשות. הפירור הזה אצל משה רבינו זה קטסטרופה עולמית. משה מת ויהושע מכניס את ישראל לארץ. האופי הכביר מוכרח ולהיגנז. ההנהגה המדינית לא תתנהג עוד מהשפעתו הבלתי ממוצעת. וממילא היא נופלת כולה. ויהושע בן נון? כן. בפני לבנה, פני משה כפני החמה, פני יהושע כפני לבנה. בפני לבנה אין נמצאת אותה כביריות
שבפני החמה. הוא לא שמש, הוא ממלא ירח. איש אשר רוח בו, שיודע להתהלך עם רוחו של כל אחד ואחד. משה רבינו, כלפי ריבונו של עולם, הוא אפס. אפס פסיק, אפס, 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 אחד. אבל יהושע בן נון, מול משה רבינו, הוא אפס, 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 אפס. אנחנו דיברנו על זה בשבת, לפני מנחה, בריחות. על הביטול היש המוחלט של יהושע בן נון כלפי משה רבינו. יהושע בן נון. אין בא אותו הזוהר והעוצמה. הוא נותן מקום לכוכבים הרבים ולאור הנרות, שכל אחד מאיר בפינתו. ביום אין כוכבים, בלילה יש כוכבים. חידה. איפה נעלמו הכוכבים ביום? הם בשמיים. לא רואים אותם. למה? השמש מסנברת. גם אם אין שמש, דרך האוויר היא מסנברת. לא רואים כוכבים. לפעמים בבוקר, השמש זורחת, חלש, רואים ירח וכוכבים. אם לא, לא רואים כוכבים, לא רואים ירח, כלום. השמש. הירח הוא עדין, יש כוכבים, אתה מטייל עם אשתך. לא ראה ירח והכוכבים ושר לה. שירים. זה סוד ממריבה. כמובן, הקדוש ברוך הוא. אין אצלו כעס. דיברה תורה כי שם נאדם. ודאי שהוא לא כועס. הקדוש ברוך הוא. קיצור, לא לחוס. במיוחד לא לחוס על ילדים. אתה הורג אותם. צריך לדבר בדינות, באהבה, וכן הלאה וכן הלאה. רבי חיים ויטל, שערי קדושה, הכעס נובע מגאווה. זה מה שאמרנו, פרטיות, גאווה, אני. אני רוצה לשאול. מה זה קשור לקץ המגולה? כלליות. בגלות היינו פרטים, בארץ ישראל חוזרים להיות כלל. והכלליות היא לא סובלת פרטיות. ולכן בארץ ישראל צריך לחזור אל הכלליות ולעדינות ולא אל הכעס וכו' וכו'. ודאי שזה עבודה ארוכה. בכנסת, צועקים אחד על השני, מעלימים אחד על השני. זה לא דוגמה לעם ישראל. מזל שאף אחד לא מסתכל בערוץ הכנסת, מה הולך שם. זה דוגמה, זה התנהגות יפה. אבל עוד לא הגיע משיח. אז בינתיים, אז זה לא רק בארץ, זה בכל הארצות. בכנסת, מעליבים, צועקים אחד על השני. במיוחד צועקים על מדינות אחרות. גברת תאצ'ר, ראש ממשלת אנגליה, אתם חושבים שבגלל שהיא אישה, היא דיברה בצורה עדינה? מה פתאום? היפנים האלה נמלים, הצרפתים האלה חסרי כוח גברה, ככה מדברים, אישה, פותחת פה גדול. ככה זה בכל המדינה. יבוא משיח, ידבר, ועבר, ודינות, וזה מועיל. ומעשה, וזה נסיים, בסטודנט המפורסם, שנגמר לו הכסף, אבל הוא שלח מברק לאבא שלו לקבל כסף, אבל לא היה כסף למברק, אז הוא כתב מברק קצר, אבא, כסף.
אבא לא יודע לקרוא. שאל שכן מה כתוב פה. אבא, כסף. אם הוא מדקיש ככה, דבר ככה, לא יקבל כלום. הוא לא קיבל. אולי מברק הלך לאיבוד, לא יודע מה. שלח עוד מברק. אבא, כסף. שאל שכן אחר מה כתוב פה. אבא, כסף. הוא למד לדבר. טוב.